שלום לך, הדוקטור יאיר אנסבכר, ואני שמח שוב שאני מראיין אותך בסך הכל לפני שבועיים. בינתיים, חבל שוב, הפעם לא אני הבאתי את ספרך, אני באמצעו, ואני מכין דיון שלם שאנחנו עושה רק על הספר, הוא כתוב מצוין, הפעם אני כבר יכול לתת מחמאות, לא בגלל עיניך היפות, אלא מתוך שקראתי, אני אומר עליו, הוא כותב בנושאים צבאיים מורכבים ביותר, מתוך המציאות היומיומית של החברה בישראל, אבל זה כתוב קצר, זה לא מסות ארוכות, זה לא כל דבר, זה פילוסופיה עמוקה, גם הרעיונות העמוקים והפילוסופיות, תוך כדי התבוננות בצעדים בצבא, זה מהיר, פרק אחרי פרק. זהו, אתה מסכים עם המחמאות שנתתי לך? אתה לא מסכים? תודה רבה. לא, שאלתי. המילה תודה רבה, אני מסכים איתך מראש. אתה מסכים? זה חלק מקיסמו. אני חושב שצריך לפשט דברים. בחב"ד אומרים שגאונות, אני לא גאון, אבל ככה הם אומרים, שגאונות זה מי שלוקח דברים מורכבים ומנסה להפוך אותם לפשוטים. והיות ואני חב"די, אני מסכים איתך. כן. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב. יש לי שאלה מפתיעה אליך. אתה קצין בדרג אתה לא? אתה משרת בדרג הזוטר, אם כן? אני משרת בכמה מקומות. אני יועץ בדרגים הבכירים. טוב, שם אתה לא משרת מן הסתם. לא. כן, כחלק מהמילואים? כן, אני עושה מילואים בכמה מקומות. ואיפה אתה נלחם? לכשאני נלחם, אני עובד עם הדרג הטקטי בעצם. עכשיו אני מלוטר, בית ספר לקומנדו. אז אני רוצה ללכת דווקא למחלקה השנייה של המילואים שלך, השטח. יותר ויותר אני שומע קולות ועולות הטענות שיש משבר של אמון בין הדרג, לאו דווקא הזוטר, גם קצונה, ברבי סרנים, אלופי משנה, סגני אלופים, מול הדרג הבכיר בצה"ל. כן. זה נכון? כן. ספר לי על זה. סתם ניחשתי שאתה תענה ואתה יודע, ואתה כבר אומר כן וגומר תשובה. מה אני אעשה? אמרנו, קצר ואולי תחליטי. כן, יש משבר אמון עם הדרג המטכ"לי. ספר לי על זה. תראה, אני חושב קודם כל צריך לחלק את זה בצורה מאוד גנרית, לפני מתקפת הפתע בשמחת תורה ואחריה. החלק שלפני, או בעצם המחדלים שהובילו אותנו עד כאן, עד כה, נשענים על אותן קונספציות שכבר הכרנו היטב. הזכרת קודם את הספר שלי, הספר שלי נפתח בפרק. תגיד את שמו. הוא נקרא כארי התנסה, על דרך המלחמה הישראלית החדשה במרכאות. התנסה, כי זה הפסוק ולא התנסה? כן. כמה פתחים כאלה? אני חושב שזה התנסה. כן. אוקיי. עם כלבי יקום וכארי התנסה. נכון. נדמה לי. נבדוק, עד שנעשה את הדיון, אנחנו נבדוק. יפה מאוד, תמשיך. אז בכל אופן, הקונספציות האלה היו ידועות זה מכבר. ועדיין יש במטכ"ל מי שהוביל אותה, מי שהוביל אותנו עד הלום. אבל אני חושב שזה עוד היה באיזשהו מקום נסלח, אם מאז, ביום שאחרי, זאת אומרת, מהשמיני לעשירי ואילך, היינו רואים איזשהו סוג של התעוררות, או לפחות איזה סוג של ענווה. רגע, אתה מעלה כאן שני מושגים קריטיים וחשובים ביותר, התעוררות וענווה. כן. אני רוצה את שניהם ללוש. מה זה התעוררות? אחר כך מה זה ענווה? התעוררות זה להגיד, טוב, קרה פה משהו אחר, בקנה מידה גאו-אסטרטגי, משהו שהוא שם בעצם... בימים הראשונים אמרו, נחי, בסדר גודל. נחי. חיים של היהודים, בארץ ובעולם. לא, אירוע כזה. כן, זה אירוע נחי, חד משמעי. קראתי בעיון ובהנאה רבה את המאמר של עופר וינטר האחרון, הוא פותח, בטח דיברתם על זה פה, בניסיון להבחן את הטעות של מערכת הביטחון. הוא טוען שההבחנה הייתה לא נכונה, ובאמת, במקום להבחן את זה כעוד איזה מאמץ ללוחמה בטרור, כעוד גל טרור, או משהו שהמערכת צריכה להתמודד ולחזור למצב אפס, לחזור למצב שהיא מכירה, היה פה משהו אחר, קונספטואלית, זה השינוי, זה מה שנקרא התעוררות. אתה צריך להתעורר, להבין שיש פה משהו אחר.
תשמע, דיברת על הדרג הטקטי, אחד החוויות שזכיתי, או לא יודע אם זכיתי, אבל כן, חוויתי בחיי, כמה פעמים זה ממצב שבו אתה באירוע שגרה, בהליכה, או בהליכה מנהלתית, או מה שנקרא אל היד, פתאום נורות יריות, משהו מתפוצץ, ואתה חייב לייצר מיד שינוי מטלטל, אתה חייב להגיב בצורה אחרת לחלוטין, אתה לא, אוי ואבוי לאותו חייל שקוראים לזה שוק, שוקיסט, אותו חייל שעומד המום באמצע השדה, אתה יודע, אנחנו במקום אחר, אנחנו עכשיו במלחמה. אתה מדבר בעצם על התעוררות לאומית, לא רק של החייל בשטח, למחשבות חדשות, לעידן חדש, להתנסות אחרת. האילוצים והמגבלות אינם יכולים להישאר כשם שהיו לפני המלחמה. אילוצים ומגבלות של זמן שגרה, לא. הסיפור התקשורתי, איך אתה מייצג את הצבא, לצורך העניין תחקיר בארי, זה משהו שמתאים מאוד לימי טרום השביעי לעשירי, כי לוקחים אירוע נקודתי, ושבימי שגרה הוא מאוד מאוד בולט, ולא במלחמה. במלחמה כשיש 3,000 אירועים, האירוע הזה מאבד את החשיבות שלו, והופך להיות משהו קטן וגדול, משתנים, מקרו ומיקרו משתנים, הכל משתנה. עכשיו, אני הייתי בבור בשבועיים אחרי תחילת המלחמה. הלכתי לאיזו פגישה, לא חשוב, באחד הבורות, יש כמה בורות. ישבתי שם עם בכירים, ודיברנו על משהו. והדיון היה דיון כמו פעם. זאת אומרת, כמו בתקופה שלפני, דיברו על סיכונים, ודיברו על זה שיש אילוצים. ואני הייתי אז, עוד הייתי ככה, ניסיתי על גלי האדרנלין מימי הלחימה. פקתי השולחן, אמרתי להם, חבר'ה, אתם לא מבינים מה קורה בחוץ. אתם לא ראיתם את מה שאנחנו... אין, כל מה שאתם מדברים זה לא רלוונטי. קומו תעשו, נתתי שם איזה נאום חוצב להבות. ויצאתי. אבל הסיפור היה מה שקרה אחר כך. רגע, לפני שם, כן, אוקיי. רץ אחריי תת-אלוף מחיל האוויר. הוא אומר לי, תקשיב, אנסבכר, יש פה 3 סוגים של אנשים. יש את אלה שמבינים טוב מאוד את מה שאתה אומר. יש את אלה שהם לא מבינים, אבל עזרת להם, והדברים שקורים מסביב עוזרים להם, ואולי הם עוד יבינו. יש את אלה שהם לא יבינו, וצריך לתת להם בעיטה בראש ולהעיף אותם מפה, הם לא מתאימים למלחמה. זה נקרא, אני חושב שנפוליאון דיבר על מפקדים של שלום. מפקדים של שלום, אתה יודע, אני זוכר, ברי סדלר כתב את הבלד על הקומטות הירוקות, היא מאוד התפרסמה בשנות ה-60. הוא היה מין סמל אמריקאי של הלוחם האמיץ בווייטנאם. והוא מספר באחד מהבלדות שלו איך שהוא חוזר לדרג אחורי לסייגון, ושם הוא רואה איזה בחור לבוש במדים נוצצים, עם הספיצ'אן בוטס, המגפיים מבריקים, והוא עושה ככה פוזה על כל הבחורות בבר. כשזה בא ממישהו כמו ברי סדלר, אתה יודע, שהיה בתוך הבוץ והדם, הפער עצום. אתם לא מבינים את האירוע. אני רוצה להוסיף עוד קטגוריה לשלוש שהעלית, עכשיו אחר כך נעבור לדבר על הענווה, לא שכחתי אותה. נכון. האם לא היו שם גם קצינים בבור הזה, באותו מומנט שאתה מצלם אותו ושם לנו אותו על המסך, וחבל שאתה לא יכול להקליט ולהשמיע לנו את זה, אני מפנטז. האם היה שם עוד ז'אנר? ז'אנר שהבינו, אבל הם סתומי פה. הם מפחדים מה יגידו, הם רוצים ללכת אחר הרוב, על אחר הקול של המפקד, כל סתומי הפיות שכל כך אני מפחד מהם. הבינו ופוחדים. אני אשאל אותך שאלה. אתה מראיין, אבל אתה אמרת משהו מאוד נכון, ומעניין אותי לדעת למה אמרת אותו. אתה הזכרת את דרג התעל. למה אמרת את זה? למה השתמשת בדרגה הזאת תעל? סתם? בא לי במוח, אני יודע מה המוח שלי. אז יש דבר כזה בצבא שנקרא מבחן התעל. זה דבר מאוד מעניין. יש כמה מבחנים, כמה קפיצות בדרג. אבל דרג התעל הוא דרג מאוד חשוב. כי דרג התעל זה הדרג האחרון שבעצם הצבא... לפני הקידום הסופי. או לא. כלומר, זה השלב שבו יחליטו לטוב או למוטב. עכשיו, למה זה נורא חשוב? כי אם הצבא משחרר אותך ונותן לך להיות, כאילו מזרים אותך לכיוון האלוף, הוא מאבד עליך שליטה. מהרגע הזה שאתה אלוף, אתה כבר לא בשליטה של הצבא, כי תמיד יכול לבוא איזה פוליטיקאי ולהגיד, אותו אני רוצה. ולהקפיץ אותך מעבר למה שהצבא רוצה לאיזשהו דרג בכיר. שזה יכול להיות כל מיני דברים. ולכן תעל זה הפעם האחרונה שהמערכת שולטת בך, ולכן היא מסננת היטב, פנטסטי. ולכן אני אומר, זה לא סתם שאמרת את זה, זה דבר מאוד נכון ומדויק. עכשיו, כן, אני הרגשתי שיש לנו דרג לוחם מצוין, דרג אופרטיבי מצוין. כפי שראינו במלחמה. כפי שאנחנו רואים כל הזמן, ויש לנו דרג מטכ"לי שמושפע לדעתי מכל מיני דברים. זה לא רק, אני יודע שנפוצה מאוד האמירה, קרן וקסנר וזה, אני לא מזלזל בזה, אבל אני חושב שיותר מהקרן וקסנר שהיא איזשהו רעיון חינוכי, עקיף,
יש השפעה ישירה אמריקאית, דיברנו על זה פה כבר בעבר, האמריקאים משפיעים מאוד חזק, והאמריקאים יודעים ליצור קשרים עם האנשים שלנו. אבל אני חושש ממשהו עוד יותר מרחיק לכת. אוקיי, אני לא יודע לאמוד את העניין האמריקאי, כן? לא, יש דרך אגב תשובה יותר פשוטה גם. התשובה יותר פשוטה היא שדרג המטכ"לי רואה בעצמו, מעבר לדרג צבאי מבצע, דרג מקבל החלטות ודרג מנהל מדיניות, והוא גם אומר לעצמו, מי שמעליי הוא פוליטיקאי. זאת אומרת, הם לא מאמינים במקצועיות. וכך, הנה הנקודה, וכך הם עצמם, התעלים לשעבר, אני לא שוכח את זה שכולם תעלים לשעבר, כן, כי זה... והם כבר שטוקי פה בשלב ההוא, וכל הזמן זהירים בזה, אני יכולים להיות מאוד מתוסכלים. נכון. וכשהם הופכים להיות אלופים, לכאורה עכשיו הם משוחררים, וגם משוחררים במצוות האומה, ולגמרי לא. אתה מתכוון למה שאנחנו... שאנחנו... תראה את היסמניות שלי, אתה מכיר משהו חריג? אני מכיר. אתה מדבר עכשיו על הפרשנים באולפנים, האלופים לשעבר? לא, הם לא מעניינים אותי. למה אתה מתכוון? אני מדבר על אנשים שבעת שירותם הצבאי, הם הולכי בתלם. יש רמטכ"ל, וכולם לא זזים ימינה ושמאלה. הצבא גוף מאוד היררכי, אתה לא תתקדם אם אין לך סוס. סוס זה אומר שמעליך, או לפחות בגובה של הכתפיים וקצת מעל, זאת אומרת, אלה ששמים את הדרגות, אלה שימנו אותך, לא ימצאו חן, זאת אומרת, אתה לא תמצא חן ביניהם, אתה פשוט לא תתקדם. אז מלכודת היומה, איך משתחררים מזה? ככה זה צבא. אז אני שואל אותך עכשיו בתור מומחה, איך משתחררים מזה? איך גורמים למטכ"ל, שיהיה מורכב עם כמה אנשים, אני לא רוצה לנקוב בשמות, אבל אני מכיר כמה חושבי אחרת, ואנשים שמסוגלים להגיד... שמע, אני עוד רגע בוכה לך פה באולפן. שנייה, אני מתייפח פה. למה? אני אספר סיפור, שלא קשור אלינו. בארצות הברית, יש אדם שאני מאוד מעריך, כתב כמה ספרים, הוא איש דלטה. הוא היה מדרגת לוחם עד דרגת קצין המבצעים של יחידת דלטה, קוראים לו פיט בלאבר. ספר מופץ, לא כל כך מפורסם פה בארץ, צריך לתרגם אותו, שהוא הוציא בהוצאה עצמית, אבל הוא פנטסטי, קוראים לזה The Man, The Mission and I. זה הסדר הנכון של הדברים, לפי פיט. קודם The Man, האנשים, החברים, אחר כך הפקודים, אחר כך The Mission, ואז אני. הוא מספר את הסיפור על מה שקרה כשפרצה מלחמת אפגניסטן, זאת אומרת, אחרי הפיגוע התאומים ב-2001. הוא הגיע יחד עם סוקום, פיקוד הכוחות המיוחדים האמריקנים, למדינה ערבית, הוא לא אומר את השם של המדינה, ומשם היו אמורים לתכנן את המלחמה באפגניסטן. הוא אומר שהוא והחבר'ה מדלטה הגיעו בשקט, הם אנשים צנועים, שבו בפינה, עשו מנגל, ואז הגיע הצבא האמריקאי, הוא אומר, במשך 3 ימים נחתו בזה אחר זה מטוסי ענק, כל הגלקסי המפלצתיים האלה, ובנו שם עיר. ואני שואל את עצמי, למה צריך את זה? אבל לא העזתי לשאול בכל רם, ובנו עיר. אחרי שבנו עיר, בנו אוהל פיקוד ענק, ממוזג, עם כבלים, אנשים במשך 3 ימים מתחו כבלים וזה וזה. בסופו של דבר אמרו, הזמינו את כולם לקפ"ק, לקבוצת פקודות, שבה כמובן ישבו הגנרלים 4 ו3 כוכבים בטמפה, פלורידה, בקצה השני של העולם, והסבירו לאנשים שנמצאים בשטח, וגם הם עצמם רחוקים מהחזית במרחק אלפי קילומטרים, מה צריך לעשות. ופיט אומר, אני כל כך לא ה-DNA של היחידה שלנו, יצאתי החוצה. לא היה לי מה לעשות, שיצאתי החוצה. ומדי פעם הצצתי מה קורה באוהל, וראיתי עוד איזה קצין, עוד כמן, מדברים ומרצים. מגפיים צוחצחות, כן. פיט הוא מבין ומסביר שמערכת צבאית מערבית, ככה היא בנויה. הדרך לאתגר אותה, כי אני לא כרגע מסוגל לשנות אותה, הוא לייצר איים שבהם צומחים חושבים אחרת. אגב, בארצות הברית יש את הכוחות המיוחדים. בארץ דיכאו באופן מאוד קשה את כל החושבי אחרת. עבדך הנאמן לא הצליח להיות קצין בצה"ל. אחת הסיבות היא זה שאני לא קונבנציונלי. אנשים כמו, אחד האנשים הנדירים שבאמת הם חושבים קצת אחרת וכן הצליח להיות אלוף, זה גרשון הכהן שראיינת אותו לפני רגע, אבל הוא נס. הוא נס. ואני יודע איך הוא נהיה אלוף בנס. זה נס. ואת וינטר עצרו. אבל וינטר עצרו. פעם, וזו התשובה האמיתית לשאלה שלך, פעם בישראל היו יותר אנשים כאלה, והצבא הלך והעלים אותם, וככה נוצר מצב ש... טוב. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד חשוב.